חבר'ה, תנו קצת כפיים, נעשה גיטרה לסיום. בוא, אני אלמד אותך איך נותנים, בוא. מי משלם על השיעורים האלה, אתה חושב? חבר'ה, ראיתם כוכב נולד? זוכרים את מרינה מקסימילן בלומין? נכון, היא דומה לדינוזאור ברני? 600 מטר בחורה, היא לא מפסיקה לגבוה. אתם יודעים, היא לא התגייסה, הצהירה שהיא דתייה, היא הסתובבה בבקו"ם עם חצאית, כולם היו בטוחים שזה הבלרינה מהלונה פארק. מרינה מקסימילן בלומין. עם הבוקר מתעורר, אל הדרך מתמכר, נוסע, נוסע. יש גם שירים שכולם יודעים להתחיל ולאף אחד אין מושג איך נגמר השיר, נכון? מתחיל השיר, כולם מתלהבים, איזה שיר יפה. I close my eyes, לילה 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 לילה. יש גם בעברית, ים השיבולים שמסביב, לילה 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 לילה. יש מלא שירים מפגרים, יש למה יש מלחמות וכאב, למה אלוהים לא מתערב, למה שאת כאן זה עושה לי טוב, למה יש אנשים שחיים ברחוב. מי כתב את זה? ילד של קופת חולים כללית? ויש אם יש לך קוצים במקום שבו נהוג לשבת, סימן שאתה צעיר. אחי, זה סימן שיש חורים. צחיק אותי עברי לידר שר, תנסה לא לצחוק כמו משוגע שנתקע לו חיוך, ואז הוא סתם נהיה חרמן. בוא תביא נשיקה. יש גם שיר לשלום חנוך. שלום חנוך שר שיר, תקשיבו למילים. הוא שר, הייתי ילד בלילות עצוב, משוטט לבד, לא נתתי לאיש לדעת. מה זה המילים האלה? כאילו יש מצב שההמשך זה הייתי ילד בלילות עצוב, משוטט לבד, לא נתתי לאיש לדעת, הצטרפתי לכת השטן. ואני רוצה להשמיע לכם, תודה. זה משהו שלא הרבה מכם שמעו, זה דבר שהגיע רק אליי. יש שיר שהבן של דני אינטרנשיונל כתב לה, זה הולך ככה. אבא, אני לא יודע אם לקרוא לך אמא, זה בגלל שבולט לך משהו מקדימה. תודה. ומצחיק אותי קובי פרץ. לקובי פרץ יש שיר שכל פעם שאני שומע אותו אני צוחק, זה הולך ככה. רוצה אותך צוחקת, לא בוכה, זה בסדר? ואז יש רוצה אותך מאושרת, לא תמימה. איזה גרוע הוא בהפכים. אני מתאר את השיחה שלו עם חברה שלו, בונה, אני לא מאמין עלייך, את הפכפכה כמו סטייק. רק אתמול היית מאושרת וכבר היום אתם טלטלים? תודה רבה. חבר'ה, תודה רבה, אני הייתי דניאל אסייג. דרך אגב, אתם יודעים שיש היום לאבא שלי יום הולדת, בואו נאחל לנו כולו מזל טוב עם מחיאות הכפיים שלכם. Happy birthday. זה היום לחלום ניגנב ביחד ותסלח. איפה כפיים להציע, גיגל?